מחבלי חמאס בקרב על החמ"ל של הבסיס שלו, ולפני שהוא נפל הוא הספיק להציל שתי חיילות, ממש להבריח אותם מהחלון של השירותים ולהציל את חייהן. איכותי מאוד עם צביקה ושכטר שם, הרבה צבע. תודה רבה, ניצחון מאוד מאוד חשוב היום. בעיקר אחרי ש8 ימים אחורה אנחנו... לא מבדיל בין השחקנים, הם ביצעו עבודה טובה, אבל היום זה ניצחון של אנטי, חלוץ רעב שבא לפה ובאמת עשה דברים בהתקפה שמראה את האיכויות שלו, והלוואי והמשיך ככה. חושב שכדורגלן צריך להתמודד עם הלחץ הזה, ואני שמח על זה. אתה יודע, בני ריינה יורדים פה, גם שרון מימר מתראיין עם הרבה ביקורת על השופט, והרבה מהם טוענים. ואיפה שאיבדנו את הנקודות, נצטרך להביא את הנקודות במקום אחר. אבל אני חושב שראו היום חבורה עם חיסורים ועם הרכב שלא שיחק. How I can imagine, and we push them, miss some chances, and like a present is win like this, and we are happy. But you know, you started the second half not very... שמח, אבל לא בלב שלם. תספר לנו קצת זימון בחורה, איך קיבלת את ההודעה? האמת, קיבלתי אותה בהתרגשות, חלום של... השחקנים היו חולים, יש ככה וככה, כאילו בכל דבר יש משהו, אתה יודע. בסופו של דבר באים כל שבוע לעשות איזה משהו. בליגה שלכם, מה קורה? מה צריך לשנות? אני חושב שאנחנו צריכים להתחבר עוד קצת. אני בטוח שאם אנחנו נעשה ניצחון 2, הכל אחרי זה ילך הרבה יותר טוב. בעיקר את רוב הנקודות של הסתיו בפנים, למה הוא לא שיחק כמעט כל הרבע האחרון? הרגשתי שעשינו שם קאמבק עם קררה ושק, רצנו טוב. יכול להיות שפספסתי שם אולי בסוף קצת, אבל הרגשתי שרצנו טוב. בגדול, גם בטורניר האחרון בהונגריה שהיה מבחינתנו מצוין, גם להיות ביחד קצת, גם ללמוד אחד על השני, גם להכיר אחד את השני, גם לראות מה עובד יותר, מה עובד פחות, וגם לשחק עם קבוצת... הביצוע ההתקפי, אנחנו משתדלים לתת מחמאות, יש משחקים שבהם השחקנים שומעים יותר ויש פחות. גם היום יש הרבה דברים שאנחנו יכולים לעשות הרבה יותר טוב. So far, everybody was skeptical about how to use so many players. But you see, the life bring us now difficulty to manage very... I mean, congratulations. What is going through your mind right now? Yes, we are live. Oh. What's going through my mind? Hey, man, great game. Hard-fought win. Happy for the team. שאני חושב שלא נפרד אותם כאן, אבל מאפיינים מקצועיים שונים. אנחנו קבוצה קצת יותר צעירה מבחינת הגיל. אני הכי מבוגר בקבוצה ואני עוד לא בן 30. אבל אנחנו צריכים להיות יותר טובים. אני רואה הרבה עבודה. למרות שאני שמח על הרוח, על הדרך, כאילו נלחמנו, היינו שם. צריך לתת באמת קרדיט. למרות שזה היה כבר יותר קשה שהם היו ב10 שחקנים, כי אוטומטית הם בורחים אחורה, ולא שחקנו חכם במחצית הראשונה. שלפני המשחק שרק שחקנים לוזרים מסתכלים על הרכב חסר של ריינה, ואולי מורידים הילוך. השחקנים שלך יוצאו... אין לי מושג, תשאל את המאמן איך הוא רוצה לשחק. אני מאוד שמח במקום שאני נמצא, מאוד שמח על היום, על הניצחון, על איך שנראינו, על איך שנראיתי, והפנים קדימה. נקודות, מקום ראשון בפלייאוף העליון, לא מובן מאליו. כיף? תחתון, סליחה. התחתון. שינוי משמעותי. עליון בתחתון. כן. קצת מאוכזב מעצמי, אבל הכי חשוב שהקבוצה ניצחה. קצת מאוחר מדי, אבל אין מה לעשות, אנחנו נעבור לכל משחק כדי לנצח. קשת, חושב בסופו של דבר מה שהכריע זה האופי שלנו. שלא קיבלנו גול, נשארנו במשחק, האמנו. נכון, אני מבסוט מאוד שסלובו נתן לי הזדמנות לשחק בגביע, משחק שני. אני מקווה שנמשיך ככה. מה קרה שהלכתם ככה אחורה? אני מסכים איתך מאוד. הובלנו 2-0, משחק גביע, זה יושב איפשהו בתת מודע. These 3 points are written on your name, but it wasn't that easy for you today. Thanks a lot. No, but I did score 2 goals, so I counted more as a blessing to have scored 2 goals than to have missed 2. So. And also Playing with familiar players and faces, how does that help the team's chemistry? It's good. You know, like you said, we got guys who've been here before. I think we have a great team, and just the next man got to step up and do a good job. Did he talk to you prior? שלנו וגם דברים קטנים שלא קשורים אלינו. אתם ממש מפלרטטים עם המקומות הכי נמוכים בטבלה. אני מניח שאתה אופטימי, ממה אתה שואב? טבעי. ניסינו לשמור כמה שיותר, כמובן ראיתם שג'לן לא שיחק.
שנינו לשמור על ליוואי ועל רוקה. קודם כל נתחיל מלהבין שהיא לא הייתה. איפה איבדנו אותה? אני חושב מההתחלה. מההתחלה הם קלו 6 נקודות בצבע. אבל אני חושב שגם אדם אריאל, אני חושב שעושה הרבה דברים שאף אחד לא רואה בסטטיסטיקה. את הסיבות אנחנו מודעים לזה, אבל עדיין צריכים לשחק יותר טוב. קודם כל, גליל עשו עבודה טובה. הם באו עם תוכנית משחק. באמת שדיברנו ביומיים האחרונים שאנחנו יכולים לקחת את זה. זו התחושה של השחקנים שהם הגיעו לפה, ועכשיו נסכם מטרה בנס ציונה. המון בהצלחה. תודה רבה. כן. אתם שומעים אותי? שומעים מצוין. אוקיי, אז עכשיו אני שומע. הפקטור ההגנתי. גארד נוסף שאמרת שצפוי להגיע בכדי שהקבוצה תראה טוב יותר? אני חושב שקיבלנו בזמן פגרה. צריך להגיד גם קרלוס מרשל, שהוא היה פצוע בכל התקופה האחרונה. This is not important. Me important is Hapoel Tel Aviv need to reach the targets. I'm just a part of it. What helped you seal the deal at the end? Told you about this? Did he talk to you? Did he congratulate you? No, I'm not sure he was aware of it. No, but everyone else did. I got a lot of messages, a lot of praise. It was a really cool moment. He will see you on Thursday, so you will have Players who are willing to come here right now? I think I was seeing that it was calming down, and I have a lot of friends here too. במכבי חיפה, היית בהפועל תל אביב, על המשחק הראשון חילקת את החולצה, עכשיו שוברים את הראש בסכנין יפה וכו'. בוא נשמע אותו מדבר עם יגאל. חמודי, שחקן המשחק מן הסתם, עד כאן קודם קלמי סבן, אמר שקיבלת מאוד קשה. נאבקים על הפלייאוף, אני יודע שמה שהבנתי שהתוצאות לא לטובתנו, אבל באמת אני גאה בשחקנים, לקחנו 3 נקודות. כמה שתי נקודות. מה עבד היום לעומת משחקים קודמים, היום לא יצאתם מגדרכם, לא היה איזה משחק סופר משהו? לא, אנחנו צריכים לנצח בשביל להמשיך עליו. לא, זה לא יקרה שנה. מעמידים אותה לפלייאוף עליון, זה רק מראה את העוצמה של הקבוצה שנבנית עד פה, ששרון בנה, ומאוכזב את עצמנו, ולהביא את עצמנו בפלייאוף כמה שיותר טוב וכמה שיותר חזקים כדי לסיים את הסיפור הזה מהר, ולהתכונן באמת... מגרש הזה לאוהדים שבאו היום לתמוך. וואו, אני חושב שדוח הזה, בתוך שחקן יריב הייתי מגיע לפה, היה לי קשה מאוד. אז במיוחד אחרי כל כך... יש לי את השער לבת שלי שנולדה לפני שבועיים, אז זה היה מרגש מבחינתי, וכן, כיף להפקיע.